צריך לבקש אישור כדי ללכת לשירותים. חמה ואת הולכת. או היינו מתהלכות לפעמים והיינו מבקשות ללכת לחילוץ עצמות, להניע את הגוף. הם היו אומרים לי, אם את הולכת לסלון, תגידי לי שאת הולכת. גם את עשית כושר. כן, קצת. מה המחבלים אמרו שאת עשית כושר? אמרו לי בראבו. כן היו הורדות ידיים. כן. את ואני עשינו, ואז אני ניצחתי אותה. בגלל שהגם כל הזמן עושה כושר, אמרו, רגע, אם חי ניצחה אותה, אז בוא נעשה איתה. ואז אחד מהם, הצעיר, עשה איתי הורדת ידיים, אבל הוא הביא מגבת, כדי לא... כי אסור לו לגעת בי. אישה היא מאוד... אישה היא קדושה שם. כן, גם אמרו לי, אנחנו מחתנים אותך בעזה. את בעזה, את מתחתנת. אנחנו נמצא לך גבר בעזה. הם נתנו לה שם מאוד יפה. שם ערבי מאוד יפה. סלסביל. זה מים, זה כתוב להם בקוראן, מים מתוקים כזה. עכשיו אמרתי לו שזה קטע, כי השם שלי בישראל זה אגם.